וכל עוד. אני פה באפריקה הרחוקה, יחד עם האחיינית האהובה שלי. זו ההזדמנות להגיד לך כמה מילים לכבוד יום הולדת 80 שלך. ואם בגבורות 80 שנה. אני כבר עושה ככה, אני קולט שאני הסתכלתי על עצמי הרבה במראה וראיתי שאני עושה ככה כמוך, אז אני מתחיל להיות דומה לך וזה מתחיל להדאיג אותי. אבל חשבתי מה יכול לשמח אותך הכי הרבה לכבוד יום הולדת 80 שלך, ואמרתי שמה שישמח אותך זה לשמוע איזה דבר תורה מאחיין הכופר שלך. אני קראתי עכשיו את הספר של מיכה גודמן על הספר דברים, וזה העלה לי כמה תובנות, בעיקר בהקשר שלך, בהקשר לפועלך, ובעיקר בנושא של הזיכרון. עלו לי כמה תובנות על הזיכרון מול השכחה. ספר דברים שאנחנו קוראים עכשיו בתקופה הזאת נקרא גם משנה תורה. משנה תורה זה אומר משנה במובן של לחזור, לשנות ולהזכיר את כל הדברים שהיו בארבעת הספרים הקודמים, ולבקש כמה דברים שנצטרך לעשות בפעולות אקטיביות כדי לא לשכוח. יש הרבה אזהרות רבות בספר על לא לשכוח מצד אחד, ויש גם ציוויים על לזכור. והשאלה היא, מה ההבדל בין לזכור לבין לא לשכוח? המילה זיכרון מוזכרת בהרבה וריאציות בתורה. היא מוזכרת בספר דברים בצורה הרבה יותר משמעותית. דברים כמו זכור את אשר עשה לך עמלק, זכור את יום השבת לקדשו. מה זה זכור את יום השבת לקדשו? מה, מישהו ישכח שזה יום שבת? המילה זכור פה היא ביותר במובן של שמור, זה ציווי. זה לא אל תשכח את יום השבת, אלא תזכור את יום השבת. זכור את אשר עשה לך עמלק, זכור כי עבד היית במצרים. כל המילים האלה של זיכרון הן יותר אקטיביות. לעומת זאת, מהצד השני, יש ציוויים של לא לשכוח. לא לשכוח את אשר עשה לך עמלק מצד אחד, ורק ישמר לך ושמור נפשך פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. ויש גם בספר פרשת האזינו את התוכחה על מי ששכח, שהוא אומר להם צור ילדך תשי ותשכח אל מחולליך. תשי במובן של נשייה, נשייה זה שכחה, יש פה תקבולת. צור ילדך תשי, שכחת את מי שילד אותך ותשכח אל מחולליך. בהקשר שלך אני אסביר גם מה הכוונה, למה אני דווקא מספר את זה לך בנושא הזה של צור ילדך תשי. התובנה שקיבלתי של ההבדל בין לזכור לבין לא לשכוח, שלכאורה זה אותו דבר, אני חושב שלזכור זה פעולה יותר אקטיבית. זה כמו ההבדל בין פעיל לבין סביל. לזכור, צריך לעשות פעולה כדי לזכור. צריך לספר, צריך לרשום, צריך לכתוב, צריך להנחיל, צריך להעביר לדורות הבאים, וככה זוכרים. לא לשכוח זה משהו שהוא פנימי. לא לשכוח זה משהו שהוא נמצא בתוכנו. לא סתם אנחנו תמיד אומרים, אני לא אשכח את היום הזה והזה, ואני לא אשכח את האירוע הזה והזה. אנחנו לא אומרים, אני אזכור את היום הזה, אלא אני לא אשכח, כי זה משהו שהוא נמצא בתוכי. אף אחד לא צריך להנחיל לי את זה, אף אחד לא צריך לעשות לי את זה בצורה אקטיבית. כדי לזכור, צריך לעשות פעולה. כדי לא לשכוח, אנחנו פשוט צריכים לחוות את החוויה. חוויה חיובית או שלילית להבדיל. כשאנחנו חווים, אנחנו לעולם לא נשכח אותה. אבל כל הדברים האחרים, שאנחנו או שחווינו אותם בצורה מינורית, או שלא אנחנו חווינו אותם, אלא היו בדורות קודמים, איך אנחנו נזכור אותם, איך אנחנו יכולים לזכור משהו שלא חווינו. לכן יש את המצווה הזאת של לזכור. לזכור במובן של להזכיר, של לרשום, של להנחיל. וכדי לא לשכוח, אנחנו צריכים רמה מוסרית, אנחנו צריכים הכרת הטוב, אנחנו צריכים הכרה בערך הזיכרונות. אם אנחנו מכירים בערך הזיכרון, אנחנו גם לא נשכח אותו. הקטע שמחבר
בין ספר דברים לבינך, לבין ההזדמנות הזאת לאחל לך יום הולדת שמח לכבוד 80, זה הקטע של הזיכרון. אין מישהו במשפחה שמסמל יותר את הזיכרון במובן של ההנחלה, של העשייה, של האקטיביות, של סיפור האבות, של סיפור המורשת, של ארגון כנסים, של ארגון אירועים. אתה ודודה איווט משלימים זה את זה בצורה מושלמת. אתה פועל בכיוון של הזיכרון, ודודה איווט הייתה בכיוון של לא לשכוח. דודה איווט לא שכחה דברים, היא לא שכחה ימי הולדת, היא לא שכחה אירועים, היא לא שכחה סיפורים משפחתיים, היא לא שכחה את מה שקרה עם סבא, מה שקרה עם סבתא, כי זה היה טבוע בה, זה היה חלק ממנה, זה היה חלק פנימי, היא לא שכחה אותו. אתה משלים אותה בצד השני במובן של לזכור ולהזכיר, ואת כל מה שקרה בעבר אתה דואג להעלות או על הכתב או בכנסים או בסרטים, ושניכם מצד אחד אתה זוכר ומצד שני היא לא שוכחת. והעצוב הוא שדווקא בן אדם שלא שכח בערוב ימיה שכחה הרבה דברים, אבל אתה נמצא פה כדי לזכור וכדי להזכיר לנו. השכחה, אי השכחה טבועה בנו. זאת אומרת, זה משהו שהוא מוטבע בנו, אבל הזיכרון צריך להיות מוטבע בנו. כדי להיות מוטבע בנו, אנחנו צריכים מישהו שיטביע את זה. הסיפורים המשפחתיים, מורשת האבות, זה הזיכרון שאנחנו יוצרים, זה הסיפור הלאומי והמשפחתי שלנו שיונחל לדורות הבאים. הדורות הבאים לא גדלו על הסיפורים ולא חוו את הסיפורים, וככל שהולך הדור ומתמעט, אז הם לא מכירים את כל מה שהיה בעבר של המשפחה, ואתה נמצא פה כדי להזכיר לנו, וזו ההזדמנות להגיד לך תודה והרבה הערכה על פועלך, ואני מאחל לך שתעשה את זה עוד הרבה שנים. ואם כבר מדברים על לא לשכוח, כשדיברתי על לא לשכוח, אז יש דברים שהם מוטבעים בך שאתה לא תשכח אותם בחיים, ויש הרבה סיפורים שלך שאני לא שוכח, אבל הסיפור שהכי מצחיק אותי, שאני זוכר, אני לא אשכח את היום הזה שהתקשרת אליי לפני הרבה שנים. אמנם אני שוכח לפני כמה שנים, אבל אני לא אשכח את היום שדיברת איתי בטלפון, בצורה המבולבלת הרגילה שלך, ודיברת איתי על מיקי, ואמרת לי, מה עם מיקי הבונדית הזה? אני לא שומע ממנו, הוא לא מתקשר אליי, הוא שכח את דוד שלו, ותוך כדי שאתה מדבר איתי, יש לך שיחה ממתינה ממיקי. ואז אתה אומר לי, רגע, יש לי שיחה ממתינה עם מיקי, רגע שנייה, איזה קטע, אני חייב לענות אותו. ואז אתה עובר לשיחה ממתינה, אבל מה לעשות, אתה לא אלוף העולם בטכנולוגיה, ועברת לשיחה ממתינה ואני עדיין הייתי על הקו, ואז אתה אומר לי, מיקי, איזה קטע, אני בדיוק מדבר עכשיו עם שוקי עליך, ואז אני משחק אותה מיקי, ואני אומר לו, באמת? לא ידעתי, איפה שוקי? לא ראיתי אותו הרבה זמן, הוא לא התקשר אליי. הוא אומר לי, וואלה, בדיוק אמרתי לו עכשיו שאתה לא מתקשר אליי. רגע, שנייה, אני חוזר לשוקי, נמצא על הקו. ואז אתה חוזר אליי, עדיין אני נמצא על הקו, ואתה אומר לי, אתה לא מאמין איזה קטע, עכשיו מיקי התקשר אליי. הוא אומר לו, באמת? זה איפה הוא? אני לא שמעתי ממנו הרבה זמן. הוא אומר לו, שנייה שוקי, אני חייב לנתק, אני חוזר לך עוד 10 דקות, ואז אתה עובר לי מיקי וזה עדיין אני. בקיצור, אתה עברת לא חזור, מיקי שוקי, וזה תמיד היה אני. אני חושב שעד היום אתה לא יודע שדיברת רק איתי, אז יש דמות להגיד לך שדיברת עם שוקי ועם מיקי, וזה היה אותו בן אדם. אז תמשיך להצחיק אותנו ותמשיך לרגש אותנו, ואנחנו אוהבים אותך. ועכשיו עמית יכולה לסובב את המצלמה אליה ולהגיד לך יום הולדת שמח. יום הולדת שמח, דוד קלוד.